אנשים שיגעון, זה החום שעושה אותם ככה. וכולם פתחנו שולחן בצפון תל אביב על רמאללה. יו, איך שבא לי לקרוא, תחזור לעבוד, תאגים עם כולם כל הלילה. ואיש זה ממש מתבקש, תפסיק לחשוב על זה הלאה. בוא, כל בית ישראל חזק מתפלל, זה כתוב וזה בא מלמעלה. וכאן העסק הקטן יחכה למשיח בלילה. מחכים שיבוא, שיביא לנו אור, כמו סיפור תנכי שסיפרתי לבני המחור. מחפשים אנשים, רק ביחד נצליח להיות חזקים. כן, אולי ביחד נצליח להיות. במזרח התיכון אנשים שיגעון, זה הלחץ עושה אותם ככה. אז בוא רגע לפה נדבר על דברים ששכחת. איך יפה המדבר אפילו שקר, שמיים פתוחים של הלילה. איך יפה הצפון ועד החרמון, לא צריך ספי באיטליה. כמה בא לי איטליה, כמה בא לי צרפת או אפילו אנטליה. לעלות על מטוס לכמה שעות ואז יאללה הביתה פה. כל בית ישראל חזק מתפלל, זה כתוב וזה בא מלמעלה. וכאן האזרח הקטן מחכה למשיח בלילה. מחכים שיבוא, שיביא לנו אור, כמו סיפור תנכי שסיפרתי לבני המחור. מחפשים אנשים, רק ביחד נצליח להיות חזקים. כולם חזקים. יש 3 ילדים. הבידוד שסוגר אותי והלחץ גומר אותי. 3 ילדים בלימוד מרחוק, זה לא צחוק, זה אוכל אותי. איך בא לי איטליה, כמה בא לי צרפת, סרטופאו, בריטניה, גרמניה, הונגריה, יפן, תעשי לי טובה, לא צ'יינה. נעוף מסביב לעולם והביתה, יאללה ידיים למעלה, כולם.